שיפוצים. Yeah. קפל, קפל את החלון ושלח אותו לחול. תוציא את הסלון שהשתולל בעיר ותן לדלת צ'אנס לברוח מן הציר ולפלרטט עם המנעול בדרך שממול. תראה איך התקרה רוצה את הרצפה, רק השולחן הדני לא נותן גישה. ארון הקיר מסכן נחנק מרוב בושה, איך לא שמעת שהוא מת לשכב על הספה? ולמה, למה פעם לא תיתן גם לתנור לשיר להיט לוהט בתוך הפריג'ידר? ולמה, למה לא תתחיל כבר לדבר לקיר במקום תמיד לתקוע בו מסמר אחרי מסמר? עשה שילוט ברור בשביל המקקים, שלא יכרסמו לשווא את קרש הגיוס, ותן גם ליתוש פינה לחנייה, אולי הוא ינגן על בס ולא על הנשמה. תראה את הספרייה קורצת לווילון, ספר הטלפונים, מת לקרוא בלש, המיקסר מערבב יום חול עם יום שבת, תן לו כבר הזדמנות לבחוש את לוח השנה. ולמה, למה פעם לא תעשה גם מסיבה לשטקרים שלא רקדו עדיין שק? הפעמון הזה שבכניסה רק בצלצל, סדר לו פעם גם כניסה אחת לעזאזל.